נושא ההרצאה שלי זה גלגולו של יעד יציבות המחירים במלאת 60 שנה לבנק ישראל. אני אדבר תחילה על התשתית החוקית, אחר כך על מכשירי המדיניות להשגת היעד, ואחר כך על הרפורמות שנדרשו כדי שאפשר יהיה להשתמש במכשירי המדיניות להשגת היעד, ואני אסכם את התוצאות בסופו של דבר. התשתית החוקית ניתנה בעצם כבר בחוק הראשון של בנק ישראל. החוק קבע שבנק ישראל הוקם כדי להשיג בעיקר יציבות מחירים. החוק השאיר פתוחות כמה שאלות שצריך היה לענות עליהן. אחת, מה המשמעות של עיצוב במסגרת יציבות מחירים, לפי איזה מדד בודקים אם היעד אכן יושג, ומהם הכלים שעומדים לרשות הבנק כדי להשיג את היעד. החוק כמובן לא סיפק תשובות לכל השאלות האלה, והבנק במשך השנים צריך היה למצוא אותן כדי שיוכל למלא את ייעודו. השאלה של יציבות התגלגלה באמת במשך 60 השנה, לא היה ברור תחילה מה המשמעות של עיצוב. הפירוש הפשוט היה אי שינוי, כלומר שלא יהיה שינוי בקצב האינפלציה. אחר כך הסתבר שזה לא יעד כל כך מעשי, והיה פירוש לא פורמלי שאמר אנחנו נדאג שהמחירים בארץ לא יעלו יותר מאשר הם עולים בעולם, כלומר שהפער בין האינפלציה בארץ לבין האינפלציה בעולם יהיה מינימלי ככל האפשר, ורק ב-1991 צץ היעד של אינפלציה, יעד האינפלציה, הוא גם כן עלה לא במכוון ולא כתוצאה מעבודת מטה בבנק ישראל, אלא כתוצר לוואי של מעבר ממשטר שער חליפין קבוע למשטר שער חליפין במסגרת רצועה אלכסונית. צריך היה לקבוע איזשהו יעד של אינפלציה, וקבעו אותו לשנת 92 בפעם הראשונה, קבעו אותו על רמה של, או על שיעור של 14-15%, אבל זה היה יעד די גולמי, וצריך היה לעבוד במשך הזמן כדי לעדן אותו. בשנת 2000 נקבע לראשונה טווח יציבות מחירים, שהוא שונה מיעד האינפלציה בשני מובנים חשובים. במסגרת טווח יציבות המחירים לא צריך להשיג את היעד על בסיס קלנדרי, כפי שהיה לגבי יעד אינפלציה, אלא צריך היה להשיג אותו על בסיס שוטף. כל חודש, על בסיס 12 החודשים האחרונים, צריך היה לעמוד במסגרת הטווח הזה, שנקבע לראשונה בין 1% ל-3%, ונשאר עד היום. היעד לא היה נקודתי, כפי שהיה יעד האינפלציה, אלא יעד בתחום, בין 1% ל-3%, כדי שאפשר יהיה לתת גמישות לניהול המדיניות. חוק בנק ישראל השני, שנחקק ב-2010, הרחיב מאוד את הגמישות של בנק ישראל בהשגת היעד. למעשה הבנק ויתר במידה רבה מאוד על יעד קשוח, עד כמה שאפשר לקרוא על טווח יציבות מחירים, יעד קשוח, הוא ויתר במידה רבה על יעד קשוח, ואמר, אם לא נשיג את היעד מיד, אז זה בסדר אם אנחנו חורגים ממנו תוך שנתיים, יש לנו זמן של שנתיים כדי לחזור אל היעד, וגם החוק לא הגדיר מהי הסטייה המרבית המותרת מטווח היעד. אפשר היה לסטות בכל שיעור שהוא לפי הקביעה השוטפת. לגבי המדד שעל פיו שפטו, גם כן נקבעה ההלכה שנשארה איתנו עד היום, המדד שנבחר היה כידוע מדד המחירים לצרכן, אולי בשל הפשטות שלו, אולי בשל אותו כולל, אם כי הוא עורר מדי פעם בעיות, משום שזה היה כבר בשנות ה-70, כאשר מחירי הדיור עלו מאוד וצצה הדרישה בעיקר מצד חוגים שרצו שבנק ישראל לא יעלה את הריבית כדי לחזור ליעד האינפלציה, צצה הדרישה להוציא מרכיבים מסוימים ממדד המחירים לצרכן. זה התחיל עם עגבניות שמשום מה עלו בקצב מהיר מהממוצע, נגמר כמובן עם הדיור
שגם הוא עלה בקצב מהיר מהממוצע עד שחזר למסלול הרב שנתי שלו, וכל הרעיונות האלה לנטרל מהמדד מרכיבים חריגים נדחו, וחזרנו לשאלה האם מדד המחירים לצרכן הוא המדד המתאים לשפוט, האם השגנו את יציבות המחירים או לא. השאלה הזאת התעוררה באופן חד במשך העשור הראשון של שנות האלפיים, כאשר שוב מחירי הדיור עלו בקצב מהיר מאוד, והתעוררה אז השאלה העקרונית, האם בנק ישראל צריך למזער לא רק את עליית המחירים לצרכן, זה מדד המחירים של מוצרים ושירותים, אלא גם את עליית מחירי הנכסים. והשאלה הזאת נשארה פתוחה, ואנחנו עדיין עם מדד המחירים לצרכן, כמדד הקובע אם היעד הושג או לא. מכשירי המדיניות השתנו במשך הזמן, מאז שהוקם בנק ישראל, להשגת היעד אני מתכוון. אני לא אמנה את המכשירים שהיו ב-40 השנה הראשונות, אבל מיד לאחר תוכנית הייצוב בשנות ה-80, נקבע שמכשיר המדיניות היעיל להשגת יציבות מחירים זה שער החליפין. התיאוריה הייתה שאם אתה מייצב את שער החליפין, תשיג גם יציבות מחירים. הבעיה עם התיאוריה הזאת הייתה שאי אפשר היה לייצב את שער החליפין. בנק ישראל והממשלה נדרשו מדי פעם לעשות פיחות בשער השקל, ולכן גם יעד האינפלציה לא הושג, ושיעור עליית המחירים בתקופה הזאת, זו התקופה של הנגיד החמישי, במחצית השנייה של שנות ה-80, שיעור האינפלציה נע בין 16% ל-21% מדי שנה. היה ברור שהמכשיר של שער החליפין הוא לא מכשיר מתאים להשגת יציבות מחירים, ואז עלתה הריבית כמכשיר הרלוונטי. זה קרה ב-25 השנה האחרונות, שהריבית היא המכשיר העיקרי להשגת יציבות מחירים, והסתבר שבמשך 35 שנותיו הראשונות בנק ישראל לא הצליח להשיג יציבות מחירים עם המכשירים שהוא הפעיל בשעתו. חלק מהבעיה היה נעוץ בכך שהמשק לא היה בשל להפעלת הריבית כמכשיר מרכזי של הבנק במדיניות המוניטרית שלו, וצריך היה להקדיש, לאחר שהתקבלה החלטה באקראי להשתמש בריבית כמכשיר מרכזי, צריך היה להקדיש עוד 10 שנים כדי לבנות את הסביבה שאפשרה הפעלה אפקטיבית של הריבית כמכשיר להשגת יציבות מחירים. מה קובע את האפקטיביות של הריבית כדי להשפיע על המחירים במשק? קודם כל צריכה הייתה להיות תמסורת יעילה בין החלטת בנק ישראל, כפי שאנחנו מכירים אותה מדי חודש היום בהודעה על שינוי או אי שינוי בריבית, תמסורת יעילה בין הודעת בנק ישראל לבין הריביות בשוק, הריביות בבנקים. זה לא היה טריוויאלי לגמרי בראשית שנות ה-90. צריך היה לנקות לשם כך את מאזני הבנקים. מאזני הבנקים היו משובדים לניהול המרכזי של המדיניות במשק, ותכף אני אומר על זה כמה דברים. צריך היה מציאות, צריכה הייתה להיות מציאות של שער חליפין גמיש, כדי שהריבית תוכל להשפיע גם על הקשרים בין המשק לבין חוץ לארץ, וכל האלה כמובן לא היו קיימים וצריך היה לבנות אותם, וזה חייב הקמת מסגרת שדרושה למטרה הזאת. צריך היה, אני משתמש פה בכמה מושגים טכניים ואני מתנצל בפני אלה שלא מכירים אותם, אבל אין לי דרך במסגרת 10 הדקות שיש לי להסביר אותם. צריך היה להוריד את שיעורי הנזילות, צריך היה לנקות את מאזני הבנקים מכל הסדרי האשראי המוכוון, צריך היה לבטל את הפיקוח על מט"ח ולהעניק שער חליפין נייד, וצריך היה לשחרר את המק"מ מהתלות החוקית בשר האוצר.
מה היו הרפורמות שבוצעו במשך 10-12 השנים האלה, מראשית שנות ה-90 עד ראשית שנות ה-2000, כדי להשיג הפעלה יעילה של הריבית. הרפורמה הראשונה זה להוריד את שיעורי הנזילות, שהיו גבוהים מאוד על פקדונות הציבור, חלקם אפילו הוטלו על אשראי לציבור. צריך היה ליישר את הסדרי תשלום הריבית של בנק ישראל על הפקדונות שהופקדו אצלו, ובמשך 10 שנים הבנק הוריד את שיעור הנזילות מממוצע של 63% לממוצע של 2%, שזה כמובן שינוי דרמטי מאוד. הרפורמה השנייה זה קשורה להפרטת האשראי. במקום שהממשלה ובנק ישראל החליטו למי לתת אשראי ובאילו תנאים, התפקיד הזה הוא עבר לשוק על ידי ביטול האשראי המוכוון. הרפורמה השלישית שצריך היה לבצע זה לבטל את הפיקוח על מטבע החוץ ולנייד את שער החליפין. כמובן שאת ביטול הפיקוח על מטבע החוץ אי אפשר היה לבצע באחת, כפי שעשו למשל באנגליה, כאשר מרגרט תאצ'ר קיבלה את ראשות הממשלה, שם מהיום למחר בוטל הפיקוח על מטבע החוץ, אצלנו זה לקח כ10 שנים. צריך היה גם בעקבות ביטול הפיקוח לנייד את שער החליפין, גם זה היה תהליך שצריך היה לבצע אותו בהדרגה, וזה מה שנעשה עד ראשית שנות ה-2000. והרפורמה הרביעית שצריך היה לבצע זה להשתחרר מהתלות בשר האוצר, שהחזיק בידו את המפתח להפעלת המכשיר העיקרי של שינויים בריבית, שזה היה המקם שהוקם אומנם כמכשיר של מדיניות מוניטרית ב-84, אבל עדיין השאיר בידי שר האוצר את הסמכות להחליט על הגדלת תקרת המקם, דבר שלא אפשר הפעלה חופשית שלו במסגרת השוק. ברגע שנפטרנו מהתלות בשר האוצר, אפשר היה גם להשפיע באמצעות פיתוח המקם, גם על פיתוח שוק הכספים. אפשר היה להנפיק ניירות ערך מסחריים, שהתמחור שלהם היה תלוי בתמחור המקם. אפשר היה להקים את הקרנות הכספיות, כפי שהן מוכרות לנו כיום, שגם הן במידה רבה מאוד תלויות במכשיר המקם. שוק הכספים התפתח רק בעקבות שחרור המקם. סיכום של הפרשה הזאת, כדי להפעיל את הריבית כמכשיר העיקרי של המדיניות, לאחר שהחלפנו אותו בתקופת שער החליפין, צריך היה להפריט את מערכת האשראי הבנקאי, צריך היה לפתח שוק אשראי חוץ-בנקאי, שניתן היה לעשות רק בתנאי הזה, צריך היה להפוך את השקל למטבע בר המרה, וצריך היה ליצור שוק כספים עמוק. הרפורמות האלה שהתחילו ב-88 בראשית 2003, והם לא רק שינו את פניו של המשק, פניו הפיננסיות של המשק צריך לומר, אלא גם אפשרו עצמאות לבנק ישראל, כי רק מעבר לריבית וויתור על שער החליפין, נתן לבנק ישראל את העוצמה הדרושה כדי לנהל את המדיניות המוניטרית ללא התערבות של שר האוצר, שבשעתו הכבידה על בנק ישראל מאוד ולא אפשרה לו להשיג את יעד המדיניות שהוטל עליו על פי חוק. תודה. בוודאי. אני שומע שביעות רצון מאוד גדולה בדברים שלך, אבל יש משפט אחד שאמרת שמעורר אצלי שאלה. היא לא התעוררה היום, אבל נאחז במשפט שאמרת, נפטרנו משר האוצר. כלומר, מה שאני שומע ממך, שלבנק ישראל יש מדיניות כלכלית משלו, והוא משליט אותה באמצעים כאלה ואחרים, ושר האוצר מהווה איזשהו עול לניהול מדיניות כלכלית משלו. ואני חושב שיש פה באמת שאלה, האם זה נכון כך? עכשיו, אני אתפס בשני מושגים. אחד,
שאתה הקדשת לאותה הרצאה, ושני שלא אמרת, זה יעד האינפלציה ויציבות מחירים. בעצם אלה שני אמצעים רטוריים במידה רבה, שבאמצעותם בנק ישראל רוצה להשליט מדיניות מסוימת. השאלה האם זה נכון במשטר דמוקרטי שבנק מרכזי ינהל מדיניות ויפטר משר האוצר. השאלה שלך הייתה רלוונטית במשך 30 או 40 שנה בהיסטוריה הכלכלית של מדינת ישראל. שר האוצר תמיד אמר לנו, אני אחראי על הכלכלה, ולכן לי צריכות להיות הסמכויות לקבוע את הכל, לרבות את המדיניות של בנק ישראל. בנק ישראל לא יכול לנהל מדיניות, כמו שאתה אומר, עצמאית. למרות שהחוק מטיל עליו להשיג יעד מסוים, יעד יציבות מחרים. הוא מטיל את זה על בנק ישראל, לא על גורם אחר במשק. המתכון הזה, שבו שר האוצר מנהל את הכל, נכשל. הוא נכשל לא רק בנושא של יציבות מחרים, הוא נכשל גם בדברים אחרים, אבל שהם לא חלק מההרצאה, ולכן אני לא אכנס להם. הממשלה הכירה בזה, ששר האוצר ובנק ישראל, או משרד האוצר ובנק ישראל, צריכים לחלק ביניהם את העבודה. משרד האוצר צריך להיות אחראי למדיניות התקציבית, ובנק ישראל צריך להיות אחראי למדיניות המוניטרית. ולכן הקנה לכל אחד מהגופים האלה את הסמכויות משלו. והגישה שאומרת, שר האוצר צריך להיות מעורב בהחלטות בנק ישראל, הגישה הזאת כבר לא מקובלת 25 שנה. לא רק אצלנו, גם בעולם. ואין בזה עניין של כבוד, אלא עניין של חלוקת אחריות וסמכות. כן, תכף רובן, כן. מאז שנקבע יעד יציבות המחירים על מספרי הכסף בין 1% ל-3%, אם אני לא טועה, המספרים האלו הם ללא שינוי לאורך כל ההיסטוריה שלנו. יש משהו מיוחד במספרים האלה, יש סיבה אולי להוריד אותם למטה יותר כדי לצמצם את האינפלציה? למה אנחנו הולכים על 2%? למה בין 1 ל-3 דווקא, ואף אחד לא חושב לשנות את המספר הזה יותר למטה? טוב, הדיון על טווח יציבות המחירים התחיל בשאלה למה לא אפס? זו שאלה טריוויאלית, אבל הסתבר שבאופן מעשי אפס זה לא יעד סביר. אם אתה רוצה לעשות התאמות במחירים, אתה צריך לעשות גם התאמות בשכר לפעמים, ויעד אינפלציה של אפס מחייב לפעמים גם הורדות שכר נומינליות. זה דבר שהוא לא מעשי להשגה, ולכן היעד לא נקבע כאפס. גם בעולם שיש בו יעד האינפלציה, קבעו את שיעור של 2% כשיעור סביר כיעד אינפלציה, והאירופים למשל, באיחוד האירופי, יש יעד מחירים של עד 2% וסמוך אליו. ככה הם הגדירו את היעד. גם האנגלים יש להם יעד יציבות של 2%, והם אמרו בין הכללים שלהם שאם יש סטייה מהיעד בפלוס מינוס אחוז, חייב הנגיד לכתוב מכתב גלוי לשר האוצר ולהסביר לו את מקור הסטייה ואת הדרכים שהוא, הבנק המרכזי, ינקוט כדי לתקן את הסטייה הזאת. בין 1% ל-3%, זה הדבר הכי קרוב ל-2% שאפשר היה לחשוב עליו, והוא עובד, עובדה, הוא כבר עובד 15 שנה, וכנראה תחום מאוד מוצלח כיעד יציבות מחרים. ראובן. הפשע השר הוא הפשע התיר, או הפשע התיר הוא הפשע השר. זאת אומרת, כל עוד לא היה שינוי בחוק, אז אותו פשע שאפשר לך, להנפיק את המקם, יכול היה מיום ליום גם למנוע את זה ממך. אותו פה שקבע את ההנהגה של הבנק, ובכך יצר איזושהי עצמאות, יכול היה, כפי שראינו באפיזודות אחרות, לקבוע הנהגה אחרת לבנק שתהיה משועבדת לאוצר. אני חושב שמבחינה זאת, החוק
כן הביא איזון בין המטרות השונות שעומדות בפני המשק, ואיזון מסוים בין העצמאות של בנק ישראל והפיקוח הציבורי, במובן שלא פה אחד הוא שיקבע את המדיניות המוניטרית. טוב, על זה יכולות להיות דעות שונות. וזה ברור לגמרי ששוני חקיקה יכולים תמיד להיות. אבל עובדה שחוק בנק ישראל הראשון נחקק ב-54 והשני רק ב-2010, אז זה די קשה להביא שינויים בחוק בנק ישראל, ולא שלא היו ניסיונות במשך השנים, היו הרבה ניסיונות. שינוי בחקיקה הנציח מצב, או הביא למצב שעונה במידה מסוימת לשאלה הקודמת על האיזון בין האינטרסים השונים של המשק, ומצד שני גם יצר את אותה יציבות ועצמאות, הנציח את העצמאות של בנק ישראל, שכאמור אולי הבנק הגיע אליה בנקודת זמן מסוימת ב-2002, אבל לא הייתה מובטחת לו. טוב, אני לא יודע אם אני מבין את השאלה שלך אם ככה עד הסוף, משום שחוק בנק ישראל מ-2010 עשה לפי דעתי כמה דברים מאוד לא טובים לבנק ישראל. לא רק בנושא הזה של קביעת יעד האינפלציה, וכפי שציינתי, היכולת לחרוג ממנו במשך שנתיים ללא גבול. זה לפי דעתי לא דבר מאזן בכלל. לפי דעתי זו טעות די קשה לגבי השגת המדיניות המוניטרית, אבל זה לא רק זה, זה לא הנושא שלנו היום, הוא גם בתחומים אחרים הגביל מאוד את עצמאות בנק ישראל. בעצם הוא החזיר לשר האוצר תפקיד מרכזי בניהול המדיניות המוניטרית, וזה דבר שעדיין לא בא לידי ביטוי בשטח, אבל הוא יבוא, אין לי ספק, בעיתות משבר, כאשר בנק ישראל לא יוכל באופן חופשי לנהל את המדיניות בגלל החוק הזה. אבל זה נושא אחר, ואנחנו, אין לנו זמן להיכנס אליו כרגע. כן, נתן מוכרח גם כן. גם להעיר, כן. לגבי הנקודה על היעד הגמיש, אז אחד הדברים לבדוק בדיעבד, או לבדוק בשטח בעצם, בשוק, האם היעד הזה נתפס כלא אמין, יותר מהיעד הקודם שהיה אולי, או היעד האימפליסיט שהיה קודם, זה להסתכל על מה שאנחנו נוהגים לעשות, זה להסתכל על הציפיות לאינפלציה ל-10 שנים. וכל עוד הן מאורגנות במרכז היעד, אז השווקים, השחקנים העיקריים וכן הלאה, צופים שהמדיניות הזו היא יציבה. ואנחנו רואים שהעוגן הזה נשאר בעצם יציב גם אחרי החלת החוק החדש, שזה כבר 3 או כבר כמעט 4 שנים, שהוא מתפקד, כולל הכינון של ועדה מוניטרית וכן הלאה, העוגן הזה הוא מאוד יציב. אז אני חושב שהמשטר הזה של יעד אינפלציה, יש לו המון יתרונות ומנית אותם, אני מסכים איתם, ואני חושב שהשינוי החוק, לפחות ב-4 שנים הראשונות, כרגע, כולל המהפכים הגדולים והורדת ריבית לרמות שלא נראו פה אף פעם, וכן הלאה, לא גרם לערעור של השווקים במשטר עצמו, לא בציפיות לשנה, אלא בציפיות ל-10 שנים. כלומר, המשטר הזה נתפס כמאוד אמין, כמאוד יציב, אני חושב שזה הדבר החשוב שבו, במשטר הזה. אני לא רוצה להתווכח על זה. העובדות הן, כמו שאתה מתאר, שבתקופה שמאז חקיקת החוק עד היום, לא הייתה חריגה משמעותית לאורך זמן מטווח יציבות המחירים. זאת עובדה. באיזה מידה יש כאן פוטנציאל לבעיה בעתיד, זה לפי דעתי, אמרתי כבר קודם, נוכל לראות רק בעיתות משבר. אבל עובדתית לגבי 4 שנים הראשונות, אתה צודק בנושא של יעד האינפלציה. כן, עוד, כן, בבקשה. אנחנו רואים שבשנים האחרונות, מאז המשבר, בנקים מרכזיים בעולם לקחו על עצמם מטרות נוספות מעבר ליציבות מחירים, כמו התייחסות לשערי חליפין, ליציבות פיננסית כוללת, מה שנקרא מקרו-פרודנשל פוליסי, וראינו את זה גם בישראל במדיניות של פישר, במדיניות שלו ביחס לדולר וגם במדיניות של פלוג. איך זה
מסתדר בנרטיב שהצגת לנו פה? האם יש איזה, את חושב שיש איזשהו שינוי בתפיסה לגבי ההתנהלות של בנקים מרכזיים מאז המשבר? בעניין הזה יש באמת הבדלים בין מדינות שונות. המשפט הזה שאומר בנק מרכזי לקח על עצמו, הוא קצת בעייתי, משום שבכל זאת יש מסגרת חוקית שמטילה על הבנק תפקידים מסוימים, והיא לא מאפשרת לו להשיג דברים אחרים. אני חושב שהדוגמה הכי בולטת בעניין הזה היה הוויכוח בוועדת כספים על המדיניות החברתית. בין יעדי הבנק, הנגיד לא חשב שצריך לקבוע יעדים של מדיניות חברתית, והוא טען, בצדק, שאין לבנק מכשירים, אתה קובע לו יעד ואתה צריך לתת לו אפשרות להשיג אותו, ולבנק אין יעד, אין מכשירים להשגת יעדים חברתיים. אבל בכל זאת, חברת הכנסת שלי יחימוביץ' הצליחה לכפות על בנק ישראל, להכניס לתוך המסגרת החוקית, גם לדאוג ליעדים חברתיים. זה קיים בחוק היום. לבנק ישראל יש יכולת לכל היותר לייעץ לממשלה, וזה הוא עושה, בנושאים חברתיים. אין לו שום יכולת לצמצם את פערי ההכנסות במשק, כי אין לו את המכשירים הדרושים למטרה הזאת. אז צריך להבחין בין בנק שלוקח על עצמו, עוד דוגמה אחת, פה באמת מדובר בבנק שלוקח על עצמו, עוד דוגמה אחת שאני אתן, ניסיון להחליש את השקל. בנק ישראל ניהל למדיניות די אקטיבית, שמטרתה להחליש את השקל. לפי דעתי הוא נכשל בזה, אבל הוא ניסה. הוא ניסה בקנה מידה גדול, לא סתם, הוא הגדיל את הרזרבות מטבע חוץ ב-50 מיליארד דולר, שזה סכום שיש איתו הרבה מאוד השלכות, שאני לא אפרט אותן כרגע, שהם שוב, בבוא העת, יבואו לידי ביטוי, ולכן זה שהבנק החליט לקחת על עצמו משימה שהחוק איננו מטיל עליו. להפך, בחוק המקורי הרי היה עיצוב שער החליפין, והדבר הזה איננו בחוק החדש. בנק ישראל החליט בכל זאת לקחת המשימה על עצמו, אם כי לא לייצב את שער החליפין, אלא להפך, להחליש את שער השקל יחסית לדולר. הניסיונות בעניין הזה לקבל תפקיד שלא מוטל עליך בחוק מצד אחד, בלי המכשירים שמאפשרים לך להשיג את התפקיד הזה מצד שני, הניסיון הזה לא יכול לעלות יפה.